צהריים טובים, צהריים טובים לכל המאזינים והמאזינות, לכל תושבי הדרום, צפון והמרכז, וגם לכם הערבים בהתנחלויות, צהריים טובים, צהריים טובים, ברדוגו, אח יקר. לא, אני אמרתי לעדי, עם כל הדפיית בזמן, ציעו עלינו צו חיפוש, ברדוגו. אז תקשיב טוב פעם הבאה, אל תפרץ בלילה שאני אומר לך ותראה ראשון, ואני לא עכשיו אתחיל להוציא אותך מהחור הזה. ברדוגו, כפרה עליך, אנחנו בעת השידור חי. טוב, אני אדבר איתך אחר כך, ביי. מה קורה נשמה? מה קורה נשמה? אנחנו באיזה שידור חי כפרה. לא, לא, וואי, חכה. תגיד צהריים טובים למאזינים והמאזינות שלנו. צהריים טובים לכל המאזינים והמאזינות. שנייה, חכה רגע, יש לי דשים. דש, דש, חם קודם כל לסבתא מרים, תודה על הקובבות ועל הקוסקוס בשישי. דבר אחר שאני רוצה להגיד לך זה שלום, התגעגעתי לך, לא ראיתי אותך מהיום בבוקר. וואלה, גם אני התגעגעתי לך ברדוגו, אבל בוא ניתן לנו לצופים טעימה קטנה מהתוכנית, בוא נדבר על משהו קונקרטי ומשהו חשוב שהיה השבוע. יאללה, קוטי מהאח הגדול, אני רוצה לדבר. קוטי מהאח הגדול, כפרה עליך. יאללה, תן לי רגע, אני אתן לך פירוש קטן של קוטי. אני אגיד לך, קוטי, אני מכיר אותו מאז שהוא ילד, והוא היה רגיל לשבת בכלא, הוא רגיל לתנאי המאסר האלה, אבל הוא לא רגיל לזאת בעלבים ריסים, ואחת עם קד בצד, הוא לא רגיל לדברים. הוא מסתנבר, הוא רגיל גברים שדברו איתו, הביאו לו גם צבע אדום, זה לא קוטי, סבבה. טוב, כפרה עליך. אתה יודע שסבא כוסה על האש ולא הזמין אותנו הנקניק הזה? תן לי שנייה, אני הולך לתת לו צלצול שם, אני אדבר איתו. כפרה עליך, הנה אנחנו נעביר אותך מאזינים לשני שירים מאוד מאוד טובים. ואנחנו נסגור חשבון עם סבק בינתיים. יאללה, להתראות לכם. מספרים עליי בכל השכונה שאת מסוכנת, אין בך אמונה. בעינייך עד אלייך את מושכת גבר מאוהב ועוקצת כמו הקרב. פחד לנסות להתמודד ואת הסיכון אני לוקח.
אחי יאוולי, יאוולי, איך אומרים? אחי יאוולי, יאוולי, מעוז רפאלי. וואלה, תשמע, הסבג הזה עצה נקניק, הוא לא עונה. אפילו לא עונה, תאמין לי. פיל בסק זה, פיל בסק. פיל בסק. טוב, חבר'ה, אחרי שנהננו, שמענו שני שירים מדהימים. אין כמו אהבה, אין כמו אהבה זה בטוח, נעבור קצת לחדשות והאקטואליה. יאללה, תן לנו באינטולק, יא אחי. ברדוגו, מה אתה אומר על כל הבלגן בדרום? שמע, זה אירוע קשה, אני לא מבין, אני אמרתי לשלומי 1,000 פעם, כשאתה יורד לאלת, אל תקפוץ מהגשר. למה אתה צריך לקפוץ? ואתה עוד עם המזל שלך, שלומי בכלל נחת לתוך סירה של משטרה שם, עצרו אותו, זה סתם. ברדוגו, ברדוגו, כפר עליך, לא עד כדי כך דרום, אני מדבר איתך על הקסאמים שתוקפים את באר שבע וסדרות. כן, וואלה, זה בלגן נוראי, שמע, כל הזמן מבטלים לנו שם את הלימודים. איציק, ברדוגו! הייתכן שאתה תלמיד באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע? מה אתה לומד שם? נהיגה, אתה יודע שקיבלתי שלילה, אז עכשיו אני צריך לחדש את הרישיון, לומד שם נהיגה, למה אתה שואל סתם שאלות? טוב, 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 אני רואה אי אפשר לדבר איתך רציני, בוא נעבור קצת לפינה הרבה יותר חמה, פינה שאתה בקי בה, לפינת הספורט שלנו, אתה טוב בתחום הזה, אז מה אתה אומר על העונש שקיבלו הפועל תל אביב בדרבי? אז קודם כל, אני חייב להגיד לך שזה לא מוצדק. א', אני שונא את הפועל, אבל אני שונא אותם לא מהמניעים הפוליטיים שועדי ביתן שונאים את הפועל. אני שונא את הפועל בגלל שהם לקחו את היציאה בצד שאין בו שמש. ואתה יודע איזה בס הזה ללכת לבלומפילד ולשבת בצד של השמש? אתה יודע, אתה לא רואה כלום! כלום אתה לא רואה! אבל אתה בכלל אוהד ביתר, מה הקשר? מה, אתה שונא אותם? לא שונא, אבל תראה, קודם כל אני אגיד לך כזה דבר. לא צריכים לקבל כזה עונש. המחאה שהם עושים כביכול נגד ההנהלה זה בגלל שהעלו להם את המחירים של הטרופיות. אתה יודע שטרופית בבלומפילד עולה 10 שקל? אתה יודע איזה בז הזה לזרוק על השופט 10 שקל? עכשיו, מעבר לזה, השופט, הם נתנו להם עונש על המקלות שהשליחו על השופט. עכשיו... עזוב אותך, עזוב אותך, אתה סתם מטמטם לי פה. לא נכון, הם רצו לעכב את השופט, למה הם צריכים להיתקע בפקקים והשופט צריך לצאת מוקדם, למה? ומה עם העועדת שהתפרצה והתבייתה על השופט? אל תשחק לי אותה עכשיו מתייפייף פה, זאת רקפת מהמקולת, כולה אוהבת את השופט משיח הזה, ורצתה לחבק אותו, מה לעשות מעדה ונתנה לו רסיה, זה לא יצא יפה. קורה, אין מה לעשות. אתם התקשורת כל היום עושים הפניה תקשורתית. די אתם, אל תבלבלו פה. נאו-מרקסיזם כפרה. כן, טוב, יאללה, בוא תעבור לנו ל... מה יש לנו עכשיו? קודם כל, אני אתן לך כזה דבר. אני אגיד לך עכשיו, אתה משתכנז לי פה בזמן האחרון, אז אנחנו נעשה, אני אעביר לכם קצת רכילות. אז קודם כל, בוא נתחיל עם זה. נומי מהמקולת הגרושה החלה לצאת עם מאיר הנשוי מהקיוסק ממול, ובכך סיימו את יריבות רבת השנים שבין קצוות הרחוב. אבל, לא, רגע, לא אמורים להגיד את זה בשידור בכלל, אתה שורף את מייל. טוב, בסדר, לא נורא, אבל אם התחלנו, נומי נראית מאושרת ומסופקת מתמיד, וכאשר נכנסנו אליה למקורת בהרגלנו, לקחת רופית ובקבוק ערק, היא נתנה לנו במתנה 5 אקסלים, וברכה אותנו לכל טוב. תודה נומי, יש לך אחלה של מקולת, אבל לאבא תדעי שאקסלים לא הולך עם ארק, זה עשה לנו סמטוחה שלמה בבטן ואנחנו שבוע לא יצאנו מהבית. וואלה, וואלה, ברדוגו, תאמין לי, אתה נראה לי מקרה אבוד, אין לי על מה לדבר איתך. טוב, אני אהיה קצת יותר רציני ואני אספר לכם על רכילות שקרתה לי השבוע. ממקור ראשון, אני הולך, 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 בשנקין, הולך, הולך, פתאום מולי אני רואה את אביב גפן הולך ברחוב. צעקתי לו, אביב, יא שמאלני! הוא הסתובב אליי ואמרתי לו, אצלי זה הפוך כפרה, אם אתה מסתובב, אני המנטור שלך. כפרה. טוב, וואלה, הצלחנו להרוס אפילו את הפינת הקטולינה שלנו ואת הרחילות. את השיר הבא אנחנו רוצים להקדיש לכל החבר'ה שהצליחו סוף סוף לצאת מהשכונה, אמנם לכלם העשייהו, או שהם עושים איזה ג'סטה עם המונית עכשיו וחוזרים עוד מעט, ולקוטי, אחינו בבית האח הגדול, שיושב כבר 102 יום בכלא האשכנזים. קוטי, אנחנו אוהבים אותך כפרה. והשיר הבא מוקדש לך. קוטי, אוהבים אותך. We'll be right back.
שכזה ואין לי שום חשש אם את מלכודת דבש לא אכפת לי כבר לטבוע פנה ואת עוברת ברחוב עם סמלה ובשיבר כבר כל העיר המולה יכול לא כל מה שנוצץ הוא זב ואת רוקדת במרכז הרבה